עמותת תחלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים להר שלום בירושלים. שבא ללמוד יש לו מעלה מיוחדת. אנחנו היום נלמד בענייני חג וסוכות, פרשת אמור, דף קוף עין קוף בית. בדפים שלנו זה דף 41, בזוהר הרגיל זה דף קוף בית קוף ג'. והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו, כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו, וב15 יום לחודש השביעי רבי יהודה פתח וישמע הכנעני מלך ערד, מה הוא שמע? הוא המלך כנען. הכנעני מלך ערד היה כל הזמן רוצה לבוא להילחם בעם ישראל, אבל לא יכל לגוע בהם. למה? היה לו קשה מאוד לגוע בעם ישראל, כי יש אהרון ובזכותו יש שבעה ענני כבוד שהם מסובבים את עם ישראל, שאף אחד לא יכול לגוע בעם ישראל. שמע עכשיו נפטר אהרון, הלך לבית עולמו, ואז אפשר לגוע בעם ישראל. אז לכן, וישמע הכנעני מלך ערד, שמע שמת אהרון ונסתלקו ענני הכבוד. תננה תלותם תלתם תנן עליין הזדמנו לי ולישראל על ידי תלתה אחין משה אהרון ומריאם. שלושה מתנות עליונות נזדמנו להם לעם ישראל על ידי שלושה אחים, משה, אהרון ומרים. מה הם המתנות? מן בזכות משה, אוכל, מן בזכות משה רבנו, קיבלו מן. ענני כבוד בזכות אהרון, ענני כבוד קיבלו בזכות אהרון הכהן. באר בזכות מרים, וכולהו אחידן לעילה. כולם אחוזים יש להם שורש, למן ולענני כבוד ולבאר יש להם שורש בעולם העליון. איפה בעולם העליון? באצילות. ואז הם משפיעים גם פה למטה. המן שהיה יורד לנו במדבר והענני כבוד, כל זה יש להם אור גדול בעולמות העליונים, ואז פה הם נהפכים להיות מן, נהפכים להיות ענני כבוד, נהפכים להיות באר, מים, חיים. מן בזכות משה ממטיר לכם לחם מן השמיים, דם משה. יפה, מן בזכות משה רבנו, שכתוב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. שמיים זה משה, תמיד השמיים זה בתפארת. משה ובתפארת גם כן, שמיים זה אותיות לחם מן השמיים, השמיים זה אותיות משה ים, כי השמיים זה תלוי במשה.
ענני כבוד בזכות אהרון. אתם יודעים, תמיד אהרון הוא מרכבה לחסד, איש החסד, אהרון. דכתיב אשר עין בעין נראה אתה השם. עין בעין, כמה עולה חסד? חסד כמה גימטריה? 72. עין בית, עין בעין, עין זה עין בית, ראשי תיבות, 72. נראה אותיות אהרון, אשר עין בעין נראה אתה השם. ומה ממשיך הפסוק הזה ומסיים? ועננך עומד עליהם. עין בעין נראה זה אהרון. וממשיך הפסוק ואומר, ועננך עומד עליהם. משמע שעננים זה בזכות אהרון. וכתיב וכיסה ענן הקטורת. טוב, עדיין. אני אגיד לך, ענן אחד בזכות אהרון. מי אמר שבעה עננים? שזה בא הזוהר ואומר, וכיסה ענן הקטורת. בקטורת גם היה עננים. אני יודע שהיה עולה עשן הקטורת, היה עושה ענן. והיו בו, כתוב, שבעה עננים, והיה קושר אותם אהרון. מה זה קטורת? זה קשר. היה קושר אותם אהרון בענן אחד. אז מביא ראיה מהקטורת. כמו בקטורת היה שבעה עננים והיה נכשר לענן אחד, גם פה היה קושר אותם, את העננים. מה להלן שבעה אבקרמי שבעה? תגיד לו שישתוק עם זה עכשיו, שיפסיק לדפוק. מהר, מהר תגיד לו. עכשיו, מה להלן שבעה אבקרמי שבעה? למה שם היה גם כן שבעה? גם כן שבעה. דהה בקטורת שבעה עננים מתקשרה כחדה. בקטורת היה שבעה עננים, היו קשורים ביחד כאחד. ואהרון רשע לכל שבעה עננים, והוא קשיר לשטח עננים בכל יומה. יפה. הקטורת אומר לך מפורש הזוהר, שבעה עננים, הוא היה קושר אותה בכל יום. כל יום היה קושר אותה. באר בזכות מרים. למה? אתם יודעים שעל ידי הקטורת מבררים בירורים גדולים של שבעה מלאכים. לכן יש להם שבעה מיני עננים. כנגד השבעה מלאכים, זה תיקון של כל העולם. שזה בקטורת, יש בזה הרבה הרבה, כמו שלמדנו כבר פה, שבזה סגולות רבות. הייתה עושה שבעה עננים, והיה קושר אותם אהרון. אז זה אותו דבר, זה חג הסוכות. באר בזכות מרים. דהי ודאי באר יתקרה. המלכות נקראת באר. מרים היא הייתה מרכבה לשכינה, שנקראת באר. ובספרה דגלתה ותתצר אחותו מרחוק לדעה מעצלו. מי זה אחותו? זה השכינה. שהיא אחות של זה. דהו באר מים חיים, בכל הכישורה אחת. האחות היא השכינה, היא באר מים חיים, שהיא נקשרת במלכות. מתה מרים, הסתלק באר דכתיב לא היה מים לעדה, וישעתה בעל באר אחר להסתלקה. השכינה גם רצתה להסתלק. כיוון שהסתלק הבאר, כשמתה מרים, גם השכינה רצתה ללכת. והיא הייתה נמצאת עם עם ישראל, דאבה שכיח עם היון ישראל. כת חמת שיטה עננין דאבו כשירין עלי התקשרתי בהו. ראתה, יש את השבעה עננים שהיא מקושרת בהם, מאירים בה. שישה עננים מאירים בענן האחרון שזה המלכות. אז היא נקשרה איתם, עם ענני הכבוד, עם החסדים. עכשיו מה קרה? מית אהרון, הסתלקו הנה עננים, והסתלק עננה דברי מאון. אתה משה עד ארנון. עד עוד הכתיב, עלית למרום, שבית השם, לקחת מתנות באדם. לקחת מתנות ודיין, ומתנות אבו בחלמיתה, באר ועננין. יפה. משה רבנו לקחת מתנות בחזרה. לקחת מתנות באדם. הלו, כשמת מרים, הסתלק הבאר. מת אהרון, הסתלקו עננין. בא משה, החזיר את כולם.
בזכות משה חזרו כל עוד השניים, אם של משה, הנה שלושה בחזרה, חזרו למלוך, עד שמת משה. ועדה בסוכות תשבו שבעת ימים. מה זה עכשיו? נבין מה זה בסוכות תשבו שבעת ימים. זכר לענני כבוד, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חג הסוכות. כשיצאנו ממצרים, היו רודפים אחרינו, היו מקנאים מאיתנו. הגויים רצו להזיק לנו, כוחות הטומאה רצו להזיק לעם ישראל. למה הורידו אותם מהטומאה הכי גדולה, הורידו את הכל. שום כוחות טומאה לא יכלו לשלוט על עם ישראל, כשהוא הוציא אותם ממצרים, אם הטומאה כבר נכנסנו באמת את שערי טומאה. הוציא אותנו ממצרים, ישר חפה עלינו ענני כבוד, שאף אחד לא יכול להגיע אלינו. פלא פלאות עשה לנו את השם יתברך. לכן זכר לזה, אנחנו עושים זכר ענני כבוד עכשיו. ממש. כי ענני כבוד, אחר כך איזה זמן הסתלקו. מתי? על ידי חטא העגל. הסתלקו מאיתנו ענני כבוד. מה אני רוצה לתרץ? אם ככה, היינו צריכים לעשות, מתי לעשות סוכות? אם זה זכר ליציאת מצרים, ענני כבוד, צריכים לעשות אחרי פסח, בפסח. לא עכשיו, בפסח נשב בסוכה. לא עכשיו בסוכות, אחרי חצי שנה? העניין הוא, לפי הפשט, זה עכשיו מראה שאנחנו עושים לשם שמיים. כי בפסח כולם יוצאים מהבית, הולכים לסוכה בגנים, שיש אוויר. אבל עכשיו כולם יוצאים מהסוכות, נכנסים לבתים, התחיל להיות קר. ואנחנו עושים הפוך. אבל לפי הסוד, הטעם של זה, זה יפה מאוד. הלו, ענני כבוד, הם הסתלקו בגלל חטא העגל. עד שהיה לנו, לא היה לנו את העגל, היה ענני כבוד מקיפים אותנו. כשעם ישראל חטאו בעגל, ענני כבוד ברחו. מתי הקדוש ברוך הוא מחל לנו על חטא העגל? ביום כיפור. ויאמר השם, סלחתי כדבריך. אז ביום כיפור, כשבחור מחל לנו על חטא העגל. לכן מיד אחרי כיפור, עוסקים בענני כבוד. לכן לבוא ענני כבוד, עכשיו הזמן. כי הסתלקו, מה שווה שנעשה? הסתלקו ענני כבוד. עכשיו הזמן, בא לנו ענני כבוד, נתעסק עם ענני כבוד. זה פלא פלאות. לכן, בשביל זה, לב בלחם ומים, אז צריך לעשות גם זכר למן. אלא בער, אלא זה ידוע מה שאומרים המפרשים, מן ובער. כל אבא נותן לילדים שלו לחם לאכול ומים לשתות. שיהיה ילד שעושה הכי הרבה צרות, אבא נותן לו. אבל כבוד, אבא לא חייב לתת כזה כבוד, להקיף אותנו בענני כבוד, זה לא. אז לכן זכר לזה עושים ענני כבוד. עושים סוכה, ולכן יש לסוכה ערך מיוחד מאוד מאוד. זה כמו שתכף נראה. מה שאומר הזוהר על הסוכה, אפלי ואפלי. נראה. ועל דה בסוכות תשארו שבעת ימים, מי כמיירי, בגין נכתיר בצילו חימאתי ואשרתי, ופריו מתוק לחיקי, ובאי ברנש להחזר גרמדי, עתיב תחוץ ליד מהם נוטה. צריך אדם להראות עצמו, שיושב תחת צל האמונה של השם יתברך, בצילו חימאתי ואשרתי. צל ור. צל הקדוש ברוך הוא תחזה כל אילו שני דקאים ארון אבו ישראל בצילה דמהם נוטה תחותי להן עננין. כל השנים שהיה ארון חי וקיים היו ישראל תחת צל האמונה תחת אותם עננים. למה? אוויר של המדבר היה קשה מאוד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרבה הרבה במדבר, הרבה סטרה אחרה. הקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל, עשה להם עננים מיוחדים. להציל אותם. בתרדמית, אהרון יצלק עננה אחת, הוא ימינה דקולה. שזה חסד יומה דקול הוא יומה. וחייל יצלק, יצלק, הוא כל שער עם... כשזה הענן יצלק, יסתרקו כל שער העננים איתו. והתחזירו כולו בקרותיו, והרקמו הנרתי ויראו כל העדה, כי גם אהרון, אל תקרא ויראו אלא ויראו. פחדו. למה? מיד כנעני מלך ערד. מיד וישמע כנעני מלך ערד, יושב הנגב, כי בישראל דרך האתרים, שמעתי סלקו עינינו עננים, ומתיירה רב רבה,
דכל אינו לעננים נתגשר וב... תראה מה זה, הוא שמע השמית אהרון, וכל העננים מסתלקו. עכשיו הוא מחכה לנקום בעם ישראל, מחכה מתי תפוס אותם, להקוד אותם. אמר רבי יצחק הכנעני מלך ערד יושב בנגב ודאי. מה רוצה רבי יצחק להגיד בזה? אבל שים לב, אתם יודעים שצד דרום זה בנגב, דרום זה בחסד. כמו שיש ענני כבוד זה חסד, יש חסד של הקלי גם כן בסתרא אחרא. מי זה המלך של הקליפה בסתרא אחרא? החסד זה הכנעני מלך ערד, שזה בנגב, יושב הנגב, שהוא החסד שבקלי. אז הוא מחכה שהחסד של הקדושה ילך, שיבוא החסד של הקליפה, שהוא יבוא למלוך. לכן אומר, זה פלא פלאות, וישמע כנעני מלך ערד יושב הנגב, שהוא המלך של החסד של הקליפה. וחדתו אינון מעלני דשתה משה אמרו עמלק יושב בארץ הנגב בגין את הברה לבאיו. באו המרגלים, אמרו לו עמלק יושב בארץ הנגב, למה לשבור את ליבם? לאבא עמלק יטבח עליון בקדמיתה. אמר רבי אבא ישמע כנעני מי כמי ריחה בתז תלקו אינון עננים אלא כנען כתיב ויאמרו כנעני בדבדים יהיה לאחר. עכשיו תראה, אחר הוא לפנה מה דאפי גרמי מצילה דמיהם נותה. כאן למדנו מי שמוציא עצמו, תראה מה אומר הזוהר, מצילה דמיהם נותה, מצל האמונה, שזה הסוכה. הוא לא רוצה לעשות סוכה, הוא לא רוצה לשבת בסוכה. הוא אומר, מה אני צריך את הסוכה? הוא לא מאמין. התחזה למעבד עבד לעבדי עבדים. הוא ראוי להיות עבד לכנען, שהוא עבד עבדים לעם ישראל, הוא יהיה עבד לעבדי עבדים. הוא ילך תחת ממשלתו, ייקח אותו הישמעאלי הזה, הפלסטיני הזה. הדא עוד הכתיב, וילחם בישראל, ואיש ממנו שבי, הוא נתן עבדים מישראל לגרמי, לקח עבדים מישראל לעצמו. מי שמעם ישראל ולא עושה סוכה, לא מאמין בסוכה, ולא מאמין בצל האמונה של השם יתברך, ולא יושב תחת הסוכה, יהיה עבד למישהו עבד עבדו. עד כמה הוא יורד. ויש ממנו שבי. למה אומר שבי? אלא כתוב שבזכות הסוכות שעם ישראל עושים, משיח בא. בסוכות תשבו שבעת ימים. ותהיות תשבי. בא תשבי. בסוכות תשבו שבעת ימים. ראשי תיבות תשבי. בזכות יהיה זה יבוא תשבי. אבל אם אדם לא רוצה לקיים תשבו, אז תרצי את הטף, יישאר שבי. אז הוא הולך לשבי. אין מה לעשות איתו. ויש בבנו שבי. הוא נתן עבדים מישראל לגרמה. ועל דק את עיר, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. תראה מה שאומר את זוהר. כל מן, דאי ומשורשה וגזעה קדישה די ישראל, ישבו בסוכות לחוד צילה די מהמנותה. ומנדלתה מגזעה ושרשה קדישה די ישראל, לה יטיב בהו, ויפו גרמי מתאות צילה די מהמנותה. פה הזוהר אמר את הכל. אומר מישהו, מגזע ומשורש עם ישראל, הוא אזרח ישראלי, רוצה לקבל תעודת אזרחות של ישראל, ישבו בסוכות. כל האזרח בישראל, אתה רוצה תעודת אזרחות בסוכות? אם אתה אין לך סוכה, זה מה שאתה לא אזרח ישראל. כל מן דאי ומשורשה וגזעה קדישה לישראל, משום משורש והגזע של עם ישראל הקדושים, ישבו בסוכות. תחות צילה דמיהמנותה. ומנדלתם מגזעה ושורשה קדישה לישראל, להיטיב בו, משולו, יוצא מפה דברי הזוהר, זה לא סתם, באמת. יבוא משיח עוד מעט, מחלק תעודת אזרחות. למי? מי שיושב בסוכות. אתה יש לך סוכה? יש לך, בוא. ככה. מריח אותו. אתה אין לך סוכה, לך, לך, לך. לא עשת סוכה? אתה לא יכול לבוא אצלי. אין. כי הסוכה, כתוב, בסוכה תהיה לצל יומה מחורף, להציל את האדם מזרם וממטר. ככה הגמרא בסוכה גם דורשת, יש לזה תוספות. מה זה מזרם וממטר? אתם יודעים שאדם צריך לקיים רמח מצוות עשה.
לא לפחות מהם ולא להוסיף עליהם. ואז אתם יודעים שכשאדם נכנס לסוכה, אין לך מצווה שכל רמח חבריו נכנסים לתוך הסוכה. הסוכה היא שומרת את כל רמח חברים. אבל מתי שאדם ממש מקיים את כל הרמח? אם הוא לא מקיים את הרמח מצוות עשה, אז נהפך להיות לו זרם. תחזיר אחד. תוציא אחד מרמח. איזה אותיות תישאר? זרם, לא רמח. אם הוסיף אחד, תהיה מטר. צריך רמח מצוות עשה. תפחית אחד, זרם. תוסיף אחד, מטר. זה הסוכה לצד יובם. שהיא שומרת את האדם גם מהזרם וגם מהמטר. היא מגינה על האדם בכל העניינים שלו. אחי צריך חזק חזק. ישמור חזק. עכשיו הזמן. אתם יודעים ביום סוכות אנחנו עושים הפטרה. מה הפטרה שעושים הפטרה בסוכות? והנה ביום בו גוג. בו גוג, זה פלא פלאות. כתוב ש רבנו עובדיה ברטינורה מביא את זה במשנה. הוא אומר ש על יחזקאל שם, זה הפטרה של גוג, זה ביחזקאל. אז כתוב ש למה מפטירים בבו גוג? תראה שם, כשהמשנה מדברת שבסוכות מפטירים ביום גוג, אז רבינו עובדיה ברטינורה אומר שגוג ומגוג התחיל את המלחמה שלו בסוכות. והוא אומר שמה שיסיים אותה, הגאולה תהיה בפסח. התחיל את המלחמה בסוכות, לכן מפטירים, והנה ביום בו גוג. זה הטעם. אבל אנחנו לא נפחד מהמלחמה הזאת. למה? אנחנו נהיה בתוך הסוכה, כי יצפנני בסוכות. ביום רעה, כן, אז תראה. יפה. גם סקוטה לראשי ביום נשק. הסוכה היא לראשי ביום נשק. כשיש את הנשק והקרב שהתחילו, גוג התחיל בסוכות, אנחנו בתוך הסוכה. אתם יודעים שהיה פה בירושלים רבי ידידיה רפאל אבו אפיה, היה תלמידו של הרב דברי שלום, של רבי רפאל שלום שרעבי, הראש. והיה עושים פה הגויים, הלגיון הערבי, היה עושה כל עיר העתיקה מטר של פצצות. מלחמה גדולה. ואמר לו, הרב דברי שלום, לרבי ידידי רפאל אבו אפיה, אתה תישאר בסוכה שלך. אל תצא מהסוכה. אנחנו נעשה היום כוונות, אתה תצא מהסוכה, אני ואתה לא נצא. תדע לך, ברגע שתצא מהסוכה, אתה יכול להיפגע. בוא, תשב איתי, ונעשה דברים חריפים, ותראה, אף אחד מהיהודים לא ייפגע. וככה היה, אז היו יושבים בתוך הסוכה, בבית אל, ומכוונים, מכוונים, מכוונים, על ידי כוונות הנענועים של הגולן. והיו זורקים פגזים, שום פגז לא יורד, אף בית יהודי. כולם יורדים על יד, פה, שם, אף אחד לא נזוק. אבל לעת ערב, הרב הירא, יכל להתאפק. יצא, קיבל פגז ברגל. אמר לו הרב, אל תצא, אמרת לך. למה יצאת? מזה כל ימיו היה קיבל מכה. אבל עכשיו, גם כן, אתם ראיתם עכשיו, היה בארצות הברית, מכה גדולה קיבלו. אז זה, הוא עכשיו רוצה לעשות מלחמה, ג'ורג'. אם אתם תשימו לב, האמריקאים רש לא מבטאים. הם יש להם רק ג'ורג'. תראו, זה גוג, אותיות גוג. איך קוראים ג'ורג'? ג' ו' ג'. רש. רש הם לא מבטאים, אז זה יוצא גוג. יוצא שכמו שהוא עכשיו רוצה, אפשר לעשה את מלחמה, והנה, בסוכות. יתחיל עכשיו המלחמה, ואפשר, כי כתוב שהמלך
מדרש אומר שהמלך, שהמלך יהיה שמו גוג, הנשיא שיעשה את המלחמה הוא יהיה שמו גוג. ולכן אולי זה, יש איזה רמז גדול שאפשר שזה הגוג הזה. וכתוב מפורש ב, יש קבלה ביד רבותינו זכרונם לברכה, שביאת גוג זה יהיה בתשרי. למה? זה יום דין. תראו, תשרי, תמיד דין זה אור חוזר. תשרי זה אותיות חוזרות מהסוף להתחלה. תשרק, תף, שין, רש, מהסוף להתחלה זה הולך. אבל הגאולה זה בניסה, זה חסד. הרב מגדי עמוקות, עמוקות כותב, הוא מביא את זה, הוא אומר שמי זה, מי זה הגוג הזה שיבוא? הוא אומר, הלו גוג זה ידוע שזה נמרוד, וזה אחר כך היה סנחריב. מי ניצח את נמרוד בפעם הראשונה? אברהם איש החסד. אברהם הוא נלחם בנמרוד וחיסל אותו מן העולם, והוא ניצח אותו, את נמרוד. נמרוד רצה לקחת את אברהם כבר אז, רצה כבר אז לעשות מלחמת גוג, הנמרוד הזה, לחסל את אברהם בפעם אחת. אבל אברהם חיסל אותו אותו זמן, לא יכל עליו, אברהם ניצח אותו. כיוון שאברהם ניצח אותו בפעם הראשונה, הוא כבר מנוצח מאיתנו. ולכן יש מדרש בספרי המקובלים, כתוב שחג הסוכות, יש בזה מחלוקות, אבל חג הסוכות זה כנגד אברהם. למה? כי ביבוא בחג הסוכות יבוא גוג ויעשה מלחמה, ועם ישראל יהיו על הרמה למעלה, לא יצליח עליהם. למה? כבר אנחנו ניצחנו אותו פעם אחת, הוא ילך אצל אומות העולם לעשות את המלחמה, עם ישראל יעזוב בצד, לא כדאי לו. גם עכשיו למדנו שם ביחזקאל בפרק למד ח' פסוק כף, כתוב שם, ונהרזו ההרים וכל חומה לארץ טיפול. מביאים המפרשים שם, ראיתי המפרשים, הבן איש חי, יש פירוש של הבן איש חי על הפסוק הזה, ועוד מפרשים, הם אומרים, תראה פלא פלאות, הם אומרים שהמפלה של גוג היא תהיה על ידי הריסת ההרים וחומת הברזל הגבוהים ביותר. כי כך כתוב הפסוק, ונהרסו ההרים וכל חומה לארץ טיפול. וכותב שם בן איש חי, ועל ידי שיראו דבר פלא זה, איך נעשה להם שלא האמינו שיפול להם, חושבים שזה שמזלם נפל, והם מתחילים להילחם, ועל ידי שילחמו תתמלא שעתם ויעבדו מן העולם ויבוא משיח. תראה איך כל הראיות מוכחות פלא פלאות, איך על גוג הזה שנהרסו הבתים. תראו בן איש חי, תראו על פירוש הזה ביחזקאל פסוק למד ח', פרק למד ח', ביחזקאל פסוק כף, יש לו בן איש חי ספר נשמת חיים, שם הוא מביא את זה, דבר פלא. הוא אומר, הפסוק שאומר ונהרסו הבתים וכל חומת ברזל תיפול, הוא אומר, יפול כל הגאווה שלהם נפלה. וזה אמת של גוג, של גוג, הוא אומר זה של גוג וזה ג'ורג' וזה גוג, זה אותיות גוג. איפה הוא מצאת כזה גוג אחד? זה פלא, אפשר. אני חשבתי על זה, וזה בסוכות, ואנחנו נשב תחת הצל של הסוכה, ואימה אלאה חופפת עלינו, ואנחנו יושבים ונהנים בתוך הסוכות, והם יעשו שם מלחמות, השם ילחם לכם, ואתם תחרישו. הכל יהיה בסדר. אז הנה, זה דבר גדול. אומר הזוהר, ותחת זה כתיב ארור כנען, בגין דזכה כנען דה לשמשה לאברהם. כיוון דשימש לאברהם, יתיב תחוץ על ידי מנותה, זכה למפק מהולת יד יתלתיה, ולא עוד יתיב ברכה, כתוב בו גם כן, ויאמר בו ברוך השם. אומר, מה פירוש?
כל מה דיאטיב תחות צדה זה ממנותה, אך צין חייג הוא לב לבנו ילעלמי. מתברר בריחתה אלעה. תראה מה, מה שאומר הזוהר. כל מי שיושב תחת צל הסוכה, הוא מוריש. חירות. חירות, הוא בן חורי. לא, ולבניו לעולמי עד. והתברך בריחתה אלעה. ומל דאפי גרמה מצל הדם אמנותה. טיפש, לא עושה לעצמו סוכה. לא יודע מה זה סוכה. לא יושן בסוכה. לא אוכל בסוכה. לא נמצא כל הזמן בסוכה. אך שים גלותה לב ולבנוי. לכתיב וילחם בישראל ואיש ממנו שבי. הולך בגלות. לכן אדם, זה מחפר על גלות הסוכה. מפורש כתוב. כל ספרי המוסר מביאים, מי שיוצא, עכשיו למה יצאנו בדיוק ביום הכיפורים, אנחנו עושים סוכה, אולי התחייבנו איזה גלור או איזה צרה, יוצאים עכשיו מהסוכה, או מיום הכיפורים, הולכים לסוכה, חייב לו גלות, הולכים לסוכות. וזה מראה לאדם הסוכה, שהיא תירת עליים, מראה לאדם, תשמע חביב, חבר לך על הזמן. אנחנו פה 70 שנה, שבעת ימי חג הסוכות, עריי, הכל עריי, אין פה קבע. אל תחפש אחרי הבתים, אחרי הארמונות. שב כולך, כולה דירת עריי. חבל על הזמן. שב בדירת עריי, ושם יצליח דרכך. לכן צריך. מאוד מאוד זה. חבל על האדם על הזמן. חבל על הזמן. אדם מאבד את הזמן שלו. חבל. תח הזה. בשעתה דברנה שתי במדורה דצילה דמימנותה. שבשעה שאדם יושב בבדון הזה צל האמונה, שזה הסוכה, יש צדיקים האלה נכנסים לסוכה, היו מתעלפים. מי אני שאני אכנס למקום הזה? היו לוקחים נושקים את הקורקות התפנות שלה, ישיקות, ישיקות, ישיקות. התפנות של הסוכה, מנשקים אותם. ובזה כוונות נוראות בסוכה. זה לא פשוט. אדם צריך לכמה להודות להשם שהחיינו וקיימנו הגיענו בזמן הזה שזוכים לשבת בסוכה. זה אור בא אותו יום, אורות כאלו שאין כמותם בעולם. חסדים הכי גבוהים באים ביום הראשון של סוכות. חסד פנימי מאימה, חסד מקיף מאימה אלה הבינה העליונה, חסד פנימי מזה, חסד מקיף מזה. חסדים גבוהים באים אותו יום. אור גדול, גדול, גדול יורד לעולם. שזה שמחה גדולה. חייב אדם להיות שמח. לכן צריך חזק לנצל את חג הסוכות. זו זכות גדולה. אדם לא יאבד את הזמן שלו ללכת פה לטיולים, חג הסוכות, לא, לא, לא. חג הסוכות, לנצל אותו כל הזמן להיות תחת צידה דמיימנותה. כל רגע. חסידי בית אל, אפילו התפילה שלהם בסוכה. הכל בסוכה, לא יוצאים מחוץ לסוכה. גם התפילות, הכל, לא בבית הכנסת פלילים. הסוכה יש את המעלה כמו בית הכנסת, לא צריך בית הכנסת. גם אנחנו פה בישיבה, מתפללים בסוכה עצמה. לא מחוץ לסוכה. כל הזמן בסוכה. כל התפילות בסוכה, שחרית, מחאה, ערבית, הכל, הכל בסוכה. כמה שאדם יכול לנצל יותר אור של הסוכה, זה פלא פלאות. צריך לנצל, צריך לנצל. אתם יודעים כמה עולה סוכה? זה 91. כי מניין הוויה עדנו צו כוהס. כי אתם יודעים, כי הסוכה היא אגוני מגנה והצולי מצלה. הלא האדם הוא שם הוויה. מסביב מקיף אותו עדנות. סמכה. נקבה תסובב גבר. שהיא מצילה את האדם. אז אם זה הוויה עדנות, ואתה תעשה, איך זו לחווי עדנות? י' א' ה' ד' ו' נ' ה' י' תקה י' ב' ה' ב' תעשה הקאות אחד כפול אחד כמה יצא לך? נתראה 380 תשבל את זה? 380 זה כמספר שלום שלום תעלה 380 עם ארבע אותיות וזהו סוכת שלום. זה מורה על אחדות.
הלו, הוויה, דלות מה? זה אחדות. זה ייחוד. אז לכן, אם תראה פלא, אם אתה כותב סוכות חסר, סוכת, סמך כף תף, כמה יעלה? 480. מוח זה 48. 10 פעם מוח, 480. לשלמות המוחים. אדם שיושב בסוכה, רוצה מוחים טובים, שהרבה פעמים אדם אומר, המוח שלי לא קולט. אני לא מבין. אתה רוצה שהמוח שלך יקלוט? תשב בסוכה. סוכת זה 10 פעמים מוח. תחשבן אותה. גם זה עולה סוכת, 480 עולה תלמוד. תלמוד גם בדיוק כמטריה, 480. ומה הכוח של זה? אתם יודעים שמי שולט על האדם, הרבה פעמים הפלונית, היא באה, רוצה לשלוט על הבן אדם. למד יוד, למד יוד תו, זה בדיוק 480. על ידי הסוכה, על ידי התלמוד, דוחים את הפלונית. שזה אומר, צא, ילחם בעמלי. צא איזה 91. זה הוויה והדנות. שזה הסוכה. הוא אומר, זה, אתה רוצה את עמלק לסלק מן הבית, תלך לסוכה. צא ילחם בעמלק. אז הוא ילך, תחת צילת מהמנותה. זה מסלק אותו. הרשעים לא רוצים סוכה. הם רוצים שיבוא אצלהם העמלק. זה מה נעשה? הם לא רוצים ללכת מן החיצוניים, פוגע בהם עמלק. שזה כתוב, ויזנב בך נחשלים אחריך. מה זה נחשלים? נחשלים זה נחש שלים. נחש שלם הולך אחריו. מה נעשה? הם לא רצו הוא בא הנחש, מוציא אותו מן הסוכה. הוא לא רוצה סוכה. הולך. חבל. לכן צריך האדם כמה שיותר יהיה בתוך הסוכה. ינצל מהרבה דברים. לכל השנה זה טוב. ינצל מהרבה דברים בעין. עכשיו בוא נראה מה אומר הזוהר. תחזה. בשעתה דברנה שתי במדורה דעתי לה דממנותה שכינתה פרסה גדפה למלעלה. השכינה שהיא האימא העליונה, היא פורסת את הכנפיים שלה עליו מלמעלה. פלא פלאות. זה אור מקיף שלה נוטט. ואברהם וחמישה צדיקי החרנין שווים הדורן עם אברהם ועוד חמישה צדיקים, יצחק ויעקב, משה, אהרון, כולם באים ביחד עם להתכנס לסוכה. הם אומרים לו, אתה תחת צילת מהמנותה, גם אנחנו רוצים לגור איתך ביחד. אשריך שעשית סוכה, אשריך. אמר בי הבא, אברהם וחמישה צדיק היה ודוד מלכה שביה מדורן עם גם דוד המלך. שבעה עד ההודתי בסוכות ישבו שבעת ימים, שבעת ימים כתים ולא בשבעת ימים. יפה, תראה איך לשום בסוכות ישבו שבעת ימים. תראה, אם היה כתוב בסוכות תשבו בשבעה ימים, היית מבין? בשבעה ימים שיש לך תשב, שבעה ימים תהיה בסוכה. עכשיו מה הקדוש ברוך הוא כתב? בסוכות תשבו שבעת ימים. מה זה? בסוכות תשבו שבעת ימים ולא בשבעת ימים. הימים זה מורה על הספירות, זה וק. הלא יום ראשון זה אור החסד, יום השני זה גבורה. זה העננים, זה השורש של כל האהבות, זה בימים. למשל, אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה, יעקב זה תפארת, זה כבר שלושה ימים ראשונים של השבוע. חסד ראשון, שני, שלישי. אחר כך רביעי וחמישי זה נצחות. זה משה ואהרון. משה ואהרון בנצחות. אחר כך שישי זה יוסף. יסוד. שביעי זה דוד. יום שבת, כנגד המלכות. המקור שלהם, כל המקור שלהם זה שבעה אבות. אז לכן אומר, בסוכות ישבו מי? שבעת ימים. זה השבעת ימים, זה האורות של השבעה ימים. כאילו שבעה ימים ישבו.
האור של החסדים של השבעה ימים. הם נקראים שבעת ימים. זה אומר, מביא ראיה, כגובנדה כתיב, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. תראה? ששת ימים. מי זה ששת ימים? זה חג התנאי. לא כתוב בששת שהקדוש ברוך הוא עשה אותם, ואחר כך הם עשו את השמיים ואת הארץ, אלא ששת ימים. ובעי ברנש למחדי כל יומה ויומה בעל פי נהירים בושפיזי נדין דשעי. אני צריך לשמוע הרבה. תראה לך מה זה רבי אברהם אבינו נמצא צריך בסוכה, מה היית עושה? אני אבוא אליך היום גדול הדור ויבקר צריך בסוכה, לא תעשה לו כבוד גדול? אברהם אבינו בא אליך, מה? צריכו אדם ישמח הרבה, זה זכות גדולה. ועוד אברהם לא בא לבד, כל השבעה בושפיזים באים איתו, צריך להכין להם שבעה כיסאות שם, להכין להם כיסא מיוחד, כך כתוב בספרים. צריך להכין כיסא, לא צריך שבעה, אבל כיסא אחד צריך. יש שבעה אושפיזין לעין קדישין. וגם נדליק להם כל לילה נר. לכבוד השבעה אושפיזין לעין קדישין. הם באים אליו. פלא פלאות. ואמר רבי אבא, כתיב בסוכות ישבו שבעת ימים, ולבטר ישבו בסוכות. עכשיו שואל, אומר, כתוב כל האזרח בישראל, בהתחלה כתוב בסוכות ישבו שבעת ימים, אחר כך כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. בהתחלה כתוב, אז הוא שואל הזוהר, בקדמיתא תשבו. מה זה תשבו? זה לשון נוכח. ולבטא ישבו, לשון נסתר. אלא קדמאה לאושפיזה. קודם כל, בראשונה אתה צריך לתת קודם כל כבוד לאורחים העליונים שבאים אליך, המיוחדים, העולם העליון. תניינה לבני עלווה, זה לנו, לעם ישראל. שבו בסוכות. קדמה לא שפיזה. איפה ראינו? כי עד הרד המלונה סבא כדבה היא לסוכה ואחד וקיים על פתחת לסוכה מנגן. ואמר נזמה לא שפיזין מסדר פתורה וקיים רד הגלוי מברך ואומר בסוכות ישו שבעת ימים טובו שפיזין נעין טיבו טיבו שפיזה מהם נותן טיבו. תראה מה זה רב המלונה סבא היה עומד על פתח הסוכה ובפנים והיה מזמין אותם, בואו שפיזין, תשבו, מסתדר להם איזה שולחן, איזה מנות, אומר להם תפדל. אבל מי מסתדר? לא שפיזין, לא שפיזין אוכלים? לא, הם רוצים שפיזין, את המנה שלנו תיתן אותה לעניים, לאביונים. זה השמחה שלנו. אברהם אבינו כל הזמן זה היה העבודה שלו, להביא משנו לאכול, תתן לאכול. אנחנו רוצים את זה, תעשה. אם הוא עושה את זה, תכף הזוהר אומר, איזה ברכות מברכים אותו. אז רבי אבא, רבי אבנונה סבא, היה מסדיר שולחן, איזה שולחן יפה. היה מזמין עליו עניים, מסכנים. מסדיר שולחן, וקורא לו שפיזין, תחד פדלו. בואו, תשבו. ואתם, כשהם אוכלים, זה אתם אוכלים. תיבו, ושפיזה מהם נוטה תיבו. הרים ידוי. ואחדה ואמר, זכחו לקנה. אשר ענקנו. זכאה חולה כהון די ישראל לכתיב כחלק השם עמו. אז כל אדם מאיתנו צריך לפני שהוא נכנס לסוכה שם יחוד קדושה ורשות הלם בני קיים מצד עשה שם בסוכה בלילה הראשונה כמו שכתוב בסוכות ישבו שבעת ימים. זכר לענני כבוד, צריך להגיד יש את זה בלשם יחוד של הרבה סופחיים. וככה ישב בסוכה בחשק בהתארות יזמין, קודם כל יזמין אותם יעמוד בפתח ויגיד על שם יחוד של רבי יוסף חיים והזמין את כל האושפיזין אליהם קדישין ואחר כך ייכנס בלילה הראשונה ייכנס לסוכה יותר טוב שיעמוד עדיין לא יישב מיד חכה ימתין ויזמינו לו כל מה שצריך לו לקידוש כבר יהיה מוכן מסודר הוא יעמוד בעמידה ויגיד קידוש ויברך יישב בסוכה ויברך שיחיינו ואז יישב אחרי שישב, שתי בני יין, ואחר כך ייגש לעשות סעודה לכבוד החג. זה דאורייתא. חייבים לאכול פת בלילה הראשונה, שנלך קד מזון בכוונה, יעלה ויבוא. הכל. זה חייבים. לכן צריך לעשות אחרי צאת הכוכבים. ואפילו כדאי לדקדק גם לדעת רבנותה, לאכול לחם, גם כן, אחרי שעה
ברבע מן השקיעה. הנה, כמו ברבע לשבע. קבצה. כן, קבצה. לאכול ברבע לשבע. גם כן, עוד. אם הוא עשה מוקדם קידוש, יאכל גם ברבע לשבע. ושצריך לאכול בתיאבון. אחרי כבר בין הצהריים, מחצות, בהלכה כתוב לא לאכול. למה שאדם יהיה לו תאבון לאכול. וגם יבשל אוכל חשוב, כבוד החג, כדי שיש לו תאבון. אבל המנה הראשונה, זה שלו. הכי יפה, הכי טובה, מתת לאושפיזין שלהם. למי לעניים? כמו שהוא רוצה לסמוח, יש עוד עניים, רוצים לסמוח. אחי, מה לעשות? מי שקשה לו, לא יודע עליו, מי יבוא אצלו לבית לאכול, איזה עני, איזה אורח. הוא לא יודע מה לעשות. אז כתוב, בן ישחי כותב, ייתן כסף לצדקה. יתפוס לו איזו משפחה, שהוא יודע שהם צריכים, זקוקים. הוא יספסד אותה לכבוד החג. מה צריך אוכל, מה צריך בשר, מה צריך עופות, מה צריך הכל, ייתן להם. אפילו בגדים אם יכול. מסכנים, עניים. הנה בגדים, כל הילדים יראו אותם בבית הכנסת, כולם לובשים בגדים יפים, ואלה עניים, הנה אבא שלהם לקנות להם, יא? יעשה חסד, תן להם. זה מבטל, תראה עכשיו מה אומר הזוהר. תניאנה לבני עלמא דמדיד לחולקה באמה ובערה קדישה, יציב בצילה דמם נותן לחוב לאוש בזין, למחדי בעיה, תראה מה זה, הוא אומר, מי שעושה פה סוכה ושמח בה, הוא שמח את העניים, הוא אומר, מחדה בעל עלמה, הוא בעל מדעתי. הוא שמח בעולם הזה, וגם כן אחר כך בעל מדעתי, בעולם הבא. הוא בעל למחדה למסכני. תראה, לשמח את המסכנים, את העניים. מה הייתה מה בגין לחולקה דין, הוא נשפיזין, זה זמין, זה מסכני הוא. זה החלק שלהם, זה של העניים. למה העניים, זה כמו השכינה נקראת ענייה ודלה. אין לה מעצמה כלום. מה שלוקטים לה, מה שמקבלת, הלבנה, מה שמקבלת מן השמש, זה מה שיש לה. אבל אותו דבר, עניים אין להם כלום, מה שמקבלים יש להם. והוא דייתי בצילה דדה דמנותה, וזמין ושפיזין אלי נלאים. ולאיה אם לא נוחו לקרון. כולו קיים ממיני ואמרי, אל תלחם את לכם רעיים. מקללים אותו. לא לשבת פה. בורחים! שתקח דאוג פטורה לתקים דילגו אותו שולחן שהוא... למה? כל השולחן הזה שעשית עקוב שלך לא לכבוד השם יתברך. אם היה לכבוד השם יתברך, איפה העניים? איפה המסכנים? אין להם איפה לאכול? איפה לא הבאת אותם אצלך? אני צריך להביא. ולאב דקוצה בריחו עלי כתיב וזיריתי פרש על פניהם, פרש חגיהם. אוי ואבוי, חגיכם, אומר, ולא חגי, לא החג שלי, זה חג שלך. אתה עושה לעצמך חג. אני אמרת לך, תעשה חג שלי, לא תעשה חג לעצמך. ואי לאלה וברנן בשעדת הנה שבזמם נותה כמה מפתורי. אוי לא, מסכן אותו אדם, כשאלה האושפיזין, שבעה אבות יקומו, יגידו קבצן אחד, כדאי קבצן, לך מפה, לא נותן להם מסכנים, לעניים לאכול, קודם כל תתן להם, קודם כל תסלם איך את האומללים, אחר כך אתה. זה מי שעושה את זה, אפילו אין לו, כל אדם צריך לעשות, אפילו אני. לדע, קודם כל צריך לשמח את מי שצריך, בפרט אם יש לו בנים, חותנים, והם תמידי חכמים, ואין להם, אין להם מה לאכול, מה יעשה? הוא יביא אותם, זה מצווה כבר. תן להם לאכול. יש, יודע, יש לפעמים אנשים לא עניים, אבל הם מסכנים. הם גלמודים. איפה ישבו? מה, ישבו בבית שלהם לבד? עושים סוכה, ישבו לבד בסוכה? צריך יהיה לו שכל. בואי נבוא. הוא יודע, בן אדם טוב והכל, קח אותו לצדו. תגידו, בוא חביבי, תזכה אותי. תזכה אותי, יגידו, זה אמת. הוא מזכה אותו. ואמר רבי אבא אברהם, כל יום הוא יבא קיים מפרשת אורחין, לזמנה אושפיזין, תקנה לא נפטורי. כל יום אבא היה עומד פרשת אורחין, לזמן אושפיזין, לתקן להם שולחן, לסדר להם שולחן. אברהם עומד עליהם.
אשל דמזמינים לליקולות צדיקאי על דוד ברקה, ולא יביא לאור חולקיון, וואי וואי וואי. אברהם אבינו רואים, מזמינים אותם. הם באים לסוכה של בן אדם, ולא נותנים חלק לעניים. מה, אנחנו באים בשיחה, אתה לא נותן חלק לאכול משהו? ואברהם אבינו זה הכי אוהב. אברהם קיים מפתורה, עומד מהשולחן, וקרא לכל הצדיקים, סורו נא מעל אהולי האנשים הרשעים האלה. וכולו סנקינה בתרי, כולם בורחים איתו, הולכים מהבית הזה, נותנים עליו כללות. יצחק, מה אומר? ובטן רשעים תחזר, תחזר. למה? אלה כל הזמן הוא רואה, במקום שיתן לעניים, כל הזמן דואג על הבטן שלו. כמו כל הזמן הבטן שלו חסרה. מחפש עוד לאכול ועוד לבניע ועוד ועוד ועוד. איפה? איפה כולם? אינהם. יעקב אמר, פיתך אכלת, תקיינה. אתה חושב אכלת הפת שלך? אם זה שלך, אתה חושב זה לא של הקדוש ברוך הוא? תקריא אותה. ושעקב צדיק היה אמרה, כי כל שולחנות מנעו כי צועה בלי מקום. דוד מלכה אמר, חי בלה בי כי אין ובשת מדינוי. נכתיב, וכו' וכו' וכו'. איזה דברים, איזה דברים. אמר רבי עזר, בלכין כך, הוא ראית לטרח על ידי ברנשתי. תורה לא מטריחה לבן אדם הרבה, אלא כמד היחיד. דכתיב איש כמתנת ידו. אדם כפי שיכול. איש אדם יכול לתת 10 שקל, 20 שקל. כל אדם לפי מה שיכול, אבל ניתן. הוא עני, הוא מבשל לו. מה יש בשעת סיר אחד? תיקח מזה דבר עשוב, תן לשכן. אדם עני, תן להם. שם הילדים קטנים אוהבים, תדעים איזה זכות זה. אם יכול להביא אותם מצלו לבית, אתה לא מה? הביא אותם בטבר ראשון קודם יתנהם. אני אמרתי להם, לא יתנו קודם כל לבעל הבית לאכול בנסוכות. אם יביאו אורחים, קודם כל יתנו למסכנים האלה, לאורחים. קודם כל אתה, קודם כל אתה תקבל. אשתו תגיש את המנה הראשונה, הוא יעמוד עליו, תוכל חביבי. תהיה שמח, שמח את דבבו. ככה. כפי שהשם רוצה. וזה יבטא מעל כל העם ישראל, כל גזירות ושדרות. למה לעשות? ולא למה איניש, אכול ואסבע והרבה בקדמיתה. לא יגיד אדם, אני קודם כל יאכל, אסבע, אשתה, הרבה את צמאוני, ומה זה השתער? ייתן למסכני. אלא רשע זה קולה דוש פיזיד. קודם כל בראש ובראשונה ויחדה לו שפיזין ורבה לו. אם הוא באמת נתן להם, שמח אותם, קודש בריך הוא חדה אמר, קודש בריך הוא שמח איתו. ואברהם קרא עליה תענג על השם, אין לך עונג על השם. יצחק קרא עליה, כל כלי יוצר עליך לא יצלח. אתה רואה, כל כלי שכל אנשי אומות העולם מקומו עליך לא יצליח. תראה איזה מעלה זה. אמר בי שמעון, היי דוד מלכה, אמר לי, בגין דקו זנין דמלכה, קורבה דמלכה בידות דוד פחדו. דוד המלך אומר, כל כלי יוצר עליך לא יצלח. הוא היה ממונה על כלי המלחמה. אבל יצחק אמר, גיבור בארץ יהיה זרעו, רון ועושו בביתו, יהיה לו שפע, יהיה לו ברכה. תראה מה זה. יעקב אמר, אז יבקע כשחר אורך. שר צדיקים אמרה, ונכחה השם תמיד, והסביע, דוד מלכה אמר, כל כלי יוצר עליך לא יצלח. זה כאח ודקה. זה ברנש, זה זכה לכל העלו. זה כאח ודקה, הון צדיק היה בעל מדל ובעל מדעתה. הלו כתיב לעמך כולם צדיק, איזה זכות. לכן ננצל את הזכות הזאת, לא נאבד אותה. מי שלא יכול, לפני אחד. אנחנו פה בישיבה אצלנו, מה עושים? כל יום בבוקר באים החברים, מאספים כולם כסף, אומרים זה בשביל אושפיזים. כל אחד נותן, זה 20 שקל, זה 30 שקל. נחלקים את זה לתלמידי חכמים נצרכים. שיודעים שהמצב שלהם, הם חיים מהיד לפה. הם צריכים, נותנים להם. המדם לא יכול להיות בטוח. היום יהיה לו, כל יום שבעת ימי השבוע צריך לתת חלק לעני. לא יודע, היום יהיה לו, היום לא יהיה. היום, אכן, הכי טוב. כמה זה עולה? עוד 200 שקל. קנית חליפות, קנית סימנות, קנית הכל, כבוד החג. תן עוד 200 שקל עני, מה קרה? זכות. אכן, חזק חזק, זכות. זה אור גדול, אנחנו זוכים לשבת. אחד אור.
שאין כמותו בעולם. אתה צריך לדעת, לנצל את הזמן הזה. לכן יישב בסוכה. כבר, מהיום, יכין הכל בסוכה. יכין גם כן מחר, כיסא לשבעה אושפיזין. כל לילה יכין נר, נדליק. יש מדליקים שבעה נרות, יש שבעה אושפיזין. יכין נר, נדליק לשבעה אושפיזין, אין קדישי. יכין להם נר, כל לילה נראה. יש שבעה אושפיזין, אין קדישי. אחר כך, גם כן, כל לילה יישב בסוכה, ילמד כל משנה סוכה, יש בזה סגולה גדולה. כל לילה, אושפיזין, למשל אברהם, יגיד כל השבחות של אברהם אבינו. איזה איש גדול היה אברהם, אז אברהם יישב שם, שומע זה. איך היהודי הזה יושב ואומר, שבחות של אברהם, שלו בעל אושפיזין, אומר, או, זה, איך מנמד עליי זכות? אז הוא שמח איתו עוד יותר. קורא עליו את השבחות שלו, דבר גדול. וקצת זוהר, קצת משנה. ובבוקר, גם ביום, יש איזה לימודים שיש, יגיד אותם, תתפלל להשם, זכות אושפיזין, שהשם ישיע אותו, ישיע את כל עם ישראל. כך יעשה אדם. יש ספר, סוכת רחמים ושלום. מביא שם את כל הסדר שצריך לעשות בחג הסוכות. טוב, זה מצווה אחת של סוכה, אבל יש לנו לולב, הדס, אתרוג, ערבה. פקודה דה, ליטול לולב באו יומה, בינו זיניה. עם כל המינים שלו. מה הם? שלושה הדסים, שזה חסד וגבורה תפארת, שני ערבות שזה נצח ועוד, קושרים אותם בלולב. אתרוג זה המלכות. ואין עזה אוקים נבוא כמו החוויה. הסוד של הלולב הוא מינה, כבר דיברו בו החברים. כמה דקודשא בריך הוא נתיד עוני ישראל בעני יומים וחדה בעון. כמו שהקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל באלו הימים ושמח איתם. אוף ישראל נתן לי דקודשא בריך הוא לחולו כעון וחדה בעון. גם ישראל לוקחים את הקדוש ברוך הוא איתם ושמחים איתו בקיום המצוות. ודאו רזה דה לולב ומיניו דבה דאו רזה דה אוכלה דה אדם והיתמר. הייתה? זה שיעור של דיוקן של אדם. למה? שבעה ספירות. יש לנו חסד, גבורה, כמו שאמרת לכם. חסד, גבורה, תפארת, זה כבר השלושה הדסים. נצח ועוד זה השני ערבות. הלולב זה היסוד, והטורק זה המלכות, הנה שבעה ספירות. כל אחד צריך להמשיך לו. שלושה ראשונות, קטע חוכמה בינה, כל אחד מהספירות האלה, כל יום ממשיכים. מה זה יהיה? יהיה בעל עשרה ספירות, כמו שיעור קומת אדם, ממש, שלם, על ידי הלולב ומיניו. אתה יודע שהלולב והמינים שלו זה האדם. כמו, האתרוג זה ללב, ההדסים זה העיניים, הערבה שפתיים. וכולם קשורים עם השדרה. יפה. שזה כתוב עלה בתמר. הלולב מאיפה בא? מהתמר. עלה בתמר. כולם, כל המינים בתמר. זה עלה, זה השתבות. אתרו, ערבה, לולב והדס. עלה בתמר. זה שאומר. לקחתם לכם ביום הראשון. תיקחו את זה לעצמכם. מה זה לכם? זה אור בשבילכם. מה שאמרתי לכם, ולקחתם, זה לכם. בשבילכם. זה מצורככם. כל המינים מעלנו. וזה דבר גדול מאוד. ולמה דווקא באלה? אתם יודעים שהם כל העשבים והפירות והאילנות, כל אחד ואחד, כשאנחנו רואים אותו שהוא גודל, יש לו מלאך ממונה עליו, אומר לו, תגדל, תגדל. אבל הלולב, והדס, והערבה, והאתרוג, הקדוש ברוך הוא בעצמם אומר להם, גדל. זה שרביטו של מלך. יש להם שורש בעולם העליון. לא סתם אנחנו לוקחים את זה. לשרביט המלך, זה תותח. כשאדם ינענע, הוא עוצר כל התלדים, כל הרוחות הרעות, כל הגזרות, על ידי הנענועים של הלולב. לכן לא יזלזל בנענועים, ידקדק בהם, יעשה נענועים, אם זה בברכה, פעם נענועים, דרום, צפון, מזרח, מעלה, מטה, מערב,
וגם כבעלל בארבע מקומות. על ידי זה מבטלים הרבה גזרות קשות לעם ישראל. לכן צריך לקיים עוד מצווה בחג, שזה מצווה סדר אורייתא, והיית אך שמח. עם כל הצרות, עם כל הבעיות, צריך להתעזר בשמחה, ועל ידי השמחה יוצאים מכל הצרות. זה אתם יודעים שמצטער פטור מן הסוכה. רבותינו אמרו, דרשו על זה, אתה רוצה להיות פטור מן הצער, אתה רוצה לפתור את עצמך מן הצער, מן הסוכה. מצטער פטור, איך הוא לפתור את עצמו מן המצטער, מן הצער, על ידי הסוכה. כנס לסוכה יהיה פטור מן הצער. זה הסוכה עם הצלת מן הכל. לכן תחזיק חזק עכשיו חג הסוכות, השם יתברך בעזרת השם, תעזור יאריך ימינו בטוב, שאתם יבואו, תן לכם חג שמח שאין כמותו בעולם. יהיה שמחה גדולה לכל בית ישראל, בכל מקום ומקום שהם. בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה. שבוע הבא זה ליל הושענא רבה. אנחנו שווים ללמוד כל הלילה, צריך ללמוד, להשתדל. אז לכן אנחנו לא עושים פה שיעור, שבוע אחרי זה ימשיך השיעור בעזרת השם. השם ישמח את לבבכם, נזכה בעזרת השם, וביאת משיח תזכנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתאום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה ולו הקטנה ביותר מסייעת רבות לכל עם ישראל.